אני נמצא כרגע באזור שימבשי, ממש בתחנת הרכבת. והמטרה שלי היום היא להגיע לאזור שינג'וקו, ספציפית למייג'י ג'ינגו. רק מה, אני הולך לעשות את זה ברגל. יש ברשותי שני פסים, גם למטרו וגם לרכבות של JR. אני בעצם מכוסה מבחינת רכבות בערך בכל הצד המזרחי של יפן, כולל השינקנסן, אבל אני רוצה לעשות את זה בהליכה רגלית. אני רוצה לראות את כל השכונות, את כל הסמטאות, את כל הרחובות, דברים כאלה. אז אני הולך לשים אתכם כאן על הכתף שלי, כדי שאתם תוכלו לראות יחד איתי את מה שאני רואה וחווה, ובתקווה שנגיע לשינג'וקו בחתיכה אחת. אם ראיתם את הפרק הקודם, אתם יודעים שקיבלתי מכה בברך אתמול מרוכב אופניים שהחליק בגשם, אז אני קצת מתקשה היום, אבל זה היום האחרון שלי בטוקיו, אז אם כבר הורסים את הרגליים, אז יאללה, יהיה לי הרבה זמן לנוח אחר כך. בשביל להתחיל את היום ככה ברוח טובה, בואו נקפוץ ל-7-11 כדי להתרענן קצת, לקנות משהו לשתות לפני שאנחנו יוצאים לדרך. אז אם אתם שואלים את עצמכם מה צריך כדי להגיע לשינג'וקו, זה בערך שעתיים הליכה פחות או יותר, אם אתם פשוט הולכים בקצב של גוגל מפס. מעריך שעם הברך שלי עכשיו זה ייקח משהו כמו 3 או 4 שעות, וכמובן אני יוצר בדרך לצלם וכל מיני דברים כאלה, אז הולך להיות מסע ארוך, מייגע ומרתק. אחלה דרך לסיים את היום האחרון ככה ביפן. בעיקרון כל הרחוב הראשי שם מוביל לטוקיו טאוור, המגדל הזה שמזכיר את מגדל אייפל, אבל אני מעדיף יותר ללכת בסמטאות הפנימיות, יש פה יותר עניין. אחלה יום היום להליכה דווקא, בערך 12 מעלות ושמש, לעומת אתמול שהיה 5 מעלות ולא הפסיק לרדת גשם. אבל היום ככה עד הטיסה שלי יש לי עוד איזה כמה שעות. בוחרים להם את הבנטו המושלם. זה כזה מדהים איך אנשים כזה אפילו מבשלים מהמטבח שלהם, פשוט פותחים שולחן בחוץ עם בנטואים. יש הרבה עסקים שעושים את זה, אבל גם הרבה אנשים פרטיים, בעיקר אנשים מבוגרים. ומחירים כלום, כאילו, אתם לא מבינים איך הם מרוויחים בכלל כסף ככה. 400, 500, 600 ין. כאילו גג 15 שקל לקופסה עם אורז, עוף, שניצלים, כאילו כל מיני. יש כמה קטעים משעממים כזה של פשוט סתם בניינים שאני בכוונה חותך. אבל אני רוצה להשאיר כמה שיותר כדי שתקבלו את החוויה של טוקיו. של ממש מה זה לסייר פה ברגל. איך נראים פה דברים, איך האנשים פה נראים ומתנהגים. יכולים לראות את טוקיו טאוור מבצבץ שם מבין העצים. זה אומר שאנחנו מתקרבים. רק עוד שעתיים ואנחנו מגיעים למייג'י ג'ינגו. איזה כיף. וממש כאילו בין כל המגדלים והבנייני העסקים האלה, אתם רואים את המקדשים האלה. כל השילוב של הישן והחדש כל כך משחק פה תפקיד בטוקיו, שזה בצורה מושלמת פשוט. כל הרעש של העיר פשוט אפשר להיכנס לאיזה מקדש ולהיעלם רגע. אנחנו הולכים ומתקרבים, כאילו בצל נעים, אבל אם אתה הולך בשמש זה פשוט ממש מקשה על התהליך. נלך דרך הפארק אולי, נראה יש שם צל. עכשיו אתם בטח שואלים למה דווקא מייג'י ג'ינגו בשינג'וקו? אין סיבה ספציפית, חוץ מהעובדה שכאילו בטיול הזה לא ביקרתי שם. בכלל, לא הייתי בשינג'וקו, הטיול הזה. חוץ מאולי באומוידה יוקוצ'ו איזה כמה דקות בלילה, אבל בצד הזה של הרג'וקו וזה לא הייתי כמעט בכלל בטיול הזה. אז חשבתי שיהיה רעיון נחמד. אחלה נקודת סיום לחגיגות שם.
תראה שעדיין אפשר לראות קצת שהולכת בטוקיו. כל כך מאוחר בדצמבר. הרבה מדרגות על תוך הפארק הזה, אבל וואו, איזה יופי, איזה צבעים. וואו. יש כאן מזבח קטן. איזה מקום יפהפה, וואו, ככה באמצע העיר. כל הג'ונגל של טוקיו ופתאום עמק המייפלים. איזה יופי פה. באמת מקום שאפשר לבוא ולעמוד פה כאן שעות. להתפעל ככה מהאווירה הזאת. בטח כמה זוגות באים להצטלם כאן בתקופה הזאת. כאילו רק עכשיו ראיתי איזה 4 זוגות. הכי קרוב לזה שאני יכול לחשוב בארץ זה... לא, אני לא יכול לחשוב על דבר כזה בארץ. אתם מכירים מקום שמזכיר את זה בארץ? כאילו, אני ממש אשמח לשמוע וללכת לצלם שם. זה אחד היפים מה שקורה פה. I got this one. Nice. Yeah. Wow, camera is actually so different. Yeah. So beautiful. וואי, איזה תצוגת רכב. עוד מחלף מטורף. זאת שכונת עזבו ג'ובאן, אחת משכונות היוקרה בטוקיו. אני הולך בערך כבר איזה 1.5 שעה עם כל העצירות של הצילום. אני באזור עזבו. יש לנו עוד 1.5 שעה של הליכה בערך, ונעשה הפסקה קצרה בפמילי מארט. קניתי לי קפה קר, אחד הטובים, שייתן לי כוח לדרך. וזהו, ועכשיו יש כזה 20 דקות בערך הליכה לא מעניינת במיוחד כזה, לאורך הפסי רכבת כזה. ואיפשהו שם עוד 20 דקות אנחנו נגיע לאומוטה סנדו, זה כזה גם כן רחוב מאוד יוקרתי כזה, השאנזליזה של טוקיו. כל האזור הזה של הרג'וקו וכל האופנת לוליפופ והדברים האלה. כן, אין פה כמעט כלום, רק מסעיות ומוסכים. אין כמו בוס. אגב, אם שאלתם את עצמכם לגבי השליחת מזוודות, אלה החבר'ה של ימאטו עם החתול השחור. כל פעם שאתם שולחים מזוודה כאילו דרך הבית מלון או דרך ה-7-11, החבר'ה, יש עוד חבר'ה, כן, אבל בעיקר אלה פשוט באים, אוספים את הכל ולוקחים את הדברים שלכם ליעד הבא. לפעמים באותו יום אפילו, תלוי במרחק. יש פה ביסטרו, הם ממש חמודים. אתם כבר ידעתם שאין פחים ביפן? אתה צריך להסתובב עם הדברים שלך כל הזמן? או להיכנס ללוסון ושם יש פחים. כל חנות נוחות בערך יש פחים. אני הולך כרגע ממש מעל תחנת המטרו של עזבו ג'ובאן. אני יכול להיכנס למטרו ולקחת רכבת, אבל לא. אתם רואים את הרמזור לא הקרוב הבא וזה שאחריו? אנחנו
אנחנו נלך עד לשם, ואז נתחיל לראות קצת יותר ציוויליזציה, פחות מוסכים. הולך להיות יותר מעניין. וואי, איזה זינוק בעלייה מחכה לי. בכל מקרה, עברתי לסטיק, נראה לי קצת יותר נוח לי כרגע. אני מתאר לעצמי שבן אדם שכאילו צריך להשקיע עכשיו שבועות בתכנון המסלול שלו, כמה ימים לישון בכל מקום, איפה לישון, המלצות לינה, דברים כאלה. אני חושב שקובץ PDF כזה של כמה עמודים, עם עוד גם מידע יחסית גנרי, כן, של פסים, של איזה פס מומלץ בכל מקום, איפה לישון בכל מקום, מה לארוז, מה להכין. יש כל מיני מפות אינטראקטיביות כאלה, עם נקודות על גוגל מפ שמוכרים, ואני מניח שזה עוזר לאנשים, כאילו שיש להם הכל מקובץ במקום אחד מבחינת לוקיישנים, זה בדרך כלל גם מפות של טוקיו רק. אבל אני היום, כאילו, אני כבר התחלתי לעבוד על כל מיני קבצי PDF כאלה, של כמה עמודים, 10-20 עמודים, תלוי באורך המסלול, עם ממש מסלול שלם ביפן, איפה לישון, איפה, כאילו, מה מומלץ לאכול, מה מומלץ לעשות בכל מקום. דברים שבאמת חוסכים זמן, שבועות של חיפושים. וגם כל מיני טיפים כלליים של מה לארוז, איזה פס מומלץ לכל מקום כדי לחסוך כסף, איך להתנייד בכל מקום. בקיוטו יש אוטובוסים, בטוקיו יש את המטרו, בכל מקום יש את זה שלו. באיזה עונות מומלץ להגיע. איך לגרום למטייל הממוצע, כאילו איך לעשות לו את החיים כמה שיותר קלים. בתגובות פה למטה אתם יכולים כאילו לתת המלצות, כל מיני, מה הייתם רוצים לראות, מה הייתם רוצים לעשות. כי בסופו של דבר, מעבר לכסף, זה זמן טיול. ברגע שאתם חוסכים זמן, אתם מטיילים יותר. אז זה נראה לי ההישג העילאי בכל טיול. עוד עובדה מעניינת שרלוונטית לרוב חלקי טוקיו, אין ספסלים. והאופציה היחידה לנוח, לשבת לנוח, היא באיזה בית קפה או משהו, או מסעדה, או לחזור למלון. אז אני מדדה לי אל עבר אומוטסנדו. למזלי זה עוד 5 דקות כזה, אנחנו מגיעים. עצרתי לי שוב ב-7-11, כי אני חייב לשתות עוד משהו חוץ מהקפה ההוא. וגם יש להם פה שירותים, נחמד. חזרנו אל המוכר והטוב. ואחרי שנצא, נראה לי דקה אחרי שנצא שמאלה, נגיע לאומוטסנדו. ונתחיל לראות זרם בלתי פוסק של אנשים. שאפילו המדרכות הרחבות שלהם לא מספיקות בשביל כל ההמון שרץ שם. כבר מתחיל להצטופף פה. מה זה יוקו מוקו? מה זה? פה מוכרים פרצופים? וואו, מה זה הדבר הזה? שמח לבשר שהמסע כמעט הושלם, אנחנו בקילומטר האחרון. וואו. ואחרי זה צריך לחזור הכל. לעוד 3, סתם, אני הולך לקחת רכבת פה. אולי נקפוץ לאפל, נראה מה חדש.
וואי, איזה תורים יש פה. מטורף. איך יפנים אוהבים לעמוד בתור. דרכו אחד על השני פה. דרכו מכות. מה זה התור הזה? סוף סוף מייג'י ג'ינגו. הגעתי לשערי הטורי העצומים האלה. זה הסט הראשון, בפנים יש עוד כמה. אני אעשה פה כמה תמונות גם. איזה דרך זאת הייתה? לקח בערך 3 שעות, קצת יותר מ3 שעות. זה טוב ללכת, כאילו. זה פשוט רואים יותר ברגל מאשר אם קופצים כל רגע למטרו. זה קשה, זה כואב, כן? ואי אפשר ללכת את כל הטיול ביפן, אבל אם יש הזדמנות, אני באמת ממליץ על זה, זה אחד הדברים. נעשה שם סיור כזה, נראה מה קורה, מה נשתנה במרוצת השנים. ומשם נקפוץ לרג'וקו, לטקשטה דורי. אחד הרחובות הכי עמוסים בטוקיו, אם לא כאן יש קיר של מלא חביות סאקה ענקיות. בדומה לעמודים הכתומים בקיוטו, כל חבית נתרמה על ידי... כל חבית מציינת תרומה של משפחה מסוימת למקום הזה. בסך הכל זה מראה מאוד מלבב, וואו. וגם המחווה עצמה. זהו, אנחנו כבר לא רחוקים מהמקדש עצמו. זה השער השני. בפנים יש עוד אחד. קצת יותר קטן. עשינו את זה, לב ליבו של מקדש מייג'י. יפה מאוד. אין חתונה היום. לא נורא, גם יפה. ראיתם פעם התקנה של טאטאמי חדש? בואו ננסה לחתוך דרך התחנה. התחנה הזאת אגב שופצה לגמרי. לפני כמה שנים זה היה נראה כמו סוג של בית כפרי כזה קטן, והגדילו אותה פי 10 עכשיו, הכל חדש. כבר לקראת 4. אני בכוונה לא אוכל ארוחת צהריים כי אני טס היום בערב. צריך, אין מה לעשות. אז אני כנראה, הטיסה ב1 בלילה, כאילו, ממריאה. צריך להיות שם 3 שעות לפני. אז חשבתי כאילו לעשות ארוחה, לאכול בסביבות 6 בערב.
ארוחת צהריים וערב כזאת ביחד, ולרדם טוב על המטוס. לנסות לפחות. עוד כמה שניות ממש אנחנו נפנה לתוך אחד הרחובות הכי עמוסים בטוקיו, ואולי ביפן כולה. הרחוב הזה נקרא טקשטה. פה אפשר למצוא את כל הממתקים, כל הקרפים, כל הדברים, כל הקשת בענן, כל הדברים האלה, האנימה והמאוד יפנים. תראו כמה אנשים, פשוט מטורף. ובגלל זה גם החלפתי לסלפי סטיק, כי אתם, דרך הכתף שלי, אתם לא תראו כלום, אני חייב את היתרון גובה. אז ככה זה נראה. ותכל'ס, כאילו זה רחוב של 200 מטר, שלוקח, לא יודע מה, חצי שעה לעבור מצד אחד לשני. אתם יכולים כאילו להעביר פה, לא יודע מה, 4, 5, 6 שעות בכיף בתוך היום שלכם בטוקיו. יש פה גם את כל הקפה חזירים, קפה לוטרות, קפה סוריקטות, כל מיני דברים כאלה, מלא חיות מוזרות כאלה, שמשום מה אנשים מאוד אוהבים ללטף. בקיצור, אני חולף ככה במהרה על הכל, אבל אם אתם באים לפה, אתם בכיף יכולים להעביר פה כמה שעות. אולי אפילו להוציא את המצלמה ולצלם כמה. מה, לא הייתם מתלבשים ככה לאיזו מסיבה עכשיו? וזה גם בסייל. כלום כסף. אפי סוקס. מה צריך יותר? טוב, היה באמת נחמד הסיור הזה, ועכשיו אני עולה על קו הימנוטה, שיקח אותי בחזרה לאן שאני צריך. יש עליו איזה 2-3 אנשים. קיוויתי למצוא מקום לשבת אחרי כל ההליכה הזאת. אני לא יודע איך הרכבת הזאת זזה בכלל עם כמות האנשים הזאת. טוב, הייתה אחלה נסיעה. אבל עכשיו הגיע הזמן לאכול משהו. חזרתי לאזור שימבשי. נקודת ההתחלה של המסע הזה, של ההליכה הזאת. איך אני מת על המקום הזה, יופי. וכארוחת פרידה, זו ארוחת ערב אחרונה שלי בטוקיו, לטיול הזה. אני חושב שאני אוכל טוריקיזוקו. כי אני פשוט מת על הקונספט ועל האוכל שם. כמה אוכל יש פה. טוב. וואי, כואב לי הגב, כמה הלכתי היום. עכשיו זה היכה בי. ירדתי מהמטרו בגינזה למלון.
זה השעתיים האחרונות שלי בטוקיו ובמסע הזה ליפן. ואני מה זה מבואס, כאילו, חייב עוד טיול, ואני אעשה עוד טיול, אבל כל פעם שאתה עוזב זה כאילו... לא יודע, גם תוך כדי טיול לפעמים אתה מרגיש שזה סופר אינטנסיבי, ואתה כאילו רוצה שזה כבר ייגמר, ולהפסיק עם הריצות, ולמה אין פה פח, ולמה אין ספסל, והלכו לי הרגליים. אבל בשורה התחתונה, אין כמו היד הזה בעולם, לא יודע. הייתי במלא מקומות, מקום כמו פה, אולי דרום קוריאה, אולי, לא מבטיח. אבל מקום עם שילוב כל כך מדויק של איכות של אנשים, של מחירים זולים, של יעילות, של יופי וטבע, לא יודע.